את קטנה מדי ועוד לא מבינה. עכשיו אני צריך כלי נשק ומלכודות. אני יודע שכלי הנשק מפחידים, אבל אל תדאגי, זה לאריות ולאריות בלבד. הקוף! היה פה קוף שניסה לנשוך אותי! איזה קוף? על מה את מדברת? איזו חיה רעה. זה אותו קוף שנשך את אבא! הוא קוף רע מאוד! אולי הוא של תוגום. כלום, שום חיה בסביבה לא ראתה את ליאו אריה. דיברתי בכל שפה שאני מכיר, ואני מכיר הרבה. לא סתם קראו לדודי דוקטור לוק דוליטל. המשימה קשה מדי. מה הטעם? הרי לא נוכל לשאול כל חיה באפריקה. אני שונא נחשים. סדר צדק. מקום מוצלח יותר. Rabbit, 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 rabbit. היי, מה קורה להם היום? אידיוט, טיפש, מטורלל. מטומטם! משהו פה מוזר. עוד משוגע! איך אביא עכשיו לחיות? מה הם לשתות? נמאס לי! יחי, תוגום! Rabbit, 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 rabbit. זה היה קשה, הצפרדע דוברת ניב משונה. אבל היא ראתה את ליאו האריה. מתי? היום בבוקר. הוא נראה לא טוב, הוא רטן כל הזמן וחיכך את אפו בגזעי עצים. מצוין, לוק, אל תשכח להודות לה. לאן הוא הלך? הוא הלך לכיוון ההרים האדומים. אזור האריות המקודש. ולשם אנחנו הולכים? כן, אבל אל תדאג, אנחנו נתגבר. הם מאוד רשלנים כשאנחנו לא בסביבה. לפחות יהיה לנו קל לחדור פנימה. אני מאוד מתגעגע למרנה. תמיד אפשר להתפלל לנס. היא כמעט גרמה לי להתקף לב. קסאי, אתה חייב לעזור! הם השתגעו! אבא אמר שכולם חייבים לציית לתוגום. הם לא מפסיקים לריב ולהתנהג כמו מטורפים. זה בסדר, אאווה, אל תפחדי. אני כאן, תספרי לי כל מה שקורה פה. אף אחד לא מטפל עוד בחיות. מקו הלך לחפש את האריה, ויש פה קוף שנושך את כולם. קוף? איזה מין קוף? קוף אכזרי, בעל שיניים חדות. זה הקוף שנשך את אבא שלי שלשום. אפילו פינטו נעשתה רעה. כשראיתי מה קרה לכולם, ניהרתי להתחבא בסל. הסימן של תוגום! לא סבתא שלי! קסאי, יישאר איתנו. היי, אני מריח כאן משהו חשוד. הכל בסדר. מרנה הפכה לאיילה. תוגום שומר עלינו עכשיו. אתה רואה, קסאי? היא כמו אחרים. בינטו, מרנה, זה מתחיל להיות מוגזם. מרנה, לא! חכי, זה אני קסאי! מרנה, חזרי! אין טעם, היא כבר לא מבינה אותך. הקוף הזה! לא תוכלי להישאר כאן, אאווה. התחבאי במערה של קורי. נחזור אלייך כשנמצא את מרנה. אין טעם, קסאי, תוגום יתפוס אותך. היא הולכת לכיוון הערים האדומים. מרחק קצר לפנינו. תפסתי אותה! תראו, תפסתי! היא נתפסה באחת המלכודות! זה בא מהערים האדומים. קח את מרנה ומקו חזרה למערה. אתה חושב שזה ליאו האריה? אני מקווה. אני בא איתך. לא, לוק, אלך לשם לבד. הערים הם אזור קדוש ששמור לאריות בלבד. אז מה? אתה לא אריה. וגם אתה לא אריה, לוק. אני משאיר את מרנה איתך. זה יגן עליכם מתוגום ומשרתיו. בתקווה שלא נזדקק לזה. קסאי חייב למהר ולהשיג את השן כדי לעזור לאנשי הכפר. חברים יקרים, השטוגו מתגלה לי בחלום. עלינו לטהר את הכפר. אנחנו חייבים להדליק מדורה ענקית. תוגום הורה לנו לזרוק את כל זיכרונות העבר אל תוך הלהבות הקדושות. עשו כדבריו!